הייתי אתמול בהלוויה. אל מלא רחמים. אבא של מישהו שעבד עם מישהו, לא משנה. באמצע הלוויה, גשם. שזה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות בהלוויה. כי מיד צצה לך איזה דודה תרצה ומתחילה עם השמיים בוכים על נחצ'ה. אז תקשיבי רגע, דודה תרצה, השמיים לא בוכים על נחצ'ה, אוקיי? שמיים הם לא אורגניזם, שמיים לא בוכים, לשמיים אין עיניים או בלוטת דמעות או דמעות. שמיים הם בסך הכל הרבה אוויר שנמצא מעל הראש שלנו, ואוויר לא בוכה. זה דבר ראשון. דבר שני, נניח שהשמיים מסוגלים לבכות, לא ברור איך. מאיפה את יודעת שהם בוכים דווקא על נחצ'ה? בכל רגע דודה תרצה נקברים בעולם 68,291 בני אדם. זה לא נתון אמיתי, המצאתי אותו הרגע, אבל אין לך דרך לדעת את זה, דודה תרצה. מה שאומר שמבחינתך, כל פעם שיורד גשם, השמיים בוכים על נחצ'ה! על דוד! על שטיגליץ! על שושי! בוגיקה בבוגיקה! השמיים בוכים על סנדרוסי! אבל אני חי, אבל... אוקיי. עכשיו השמיים בוכים על סנדרוסי! ואז מתחילה השיבה, שזאת המכה האמיתית בכל מוות שהוא לא שלך. כל התרצות בעולם יושבות לך בסלון, מעבירות מיד ליד אלבומים, צילומים מתקלפים של אגפה פוקט, מתחילות לראות אליך רקטות של קלישאות ניחומים. יש את התרצה הראשונה שמאגפת אותך מימין עם זו דרכו של עולם! ולפני שאתה מספיק להגיב, נוחתת אליך תרצה שתיים עם הוא עכשיו במקום טוב יותר! הוא במקור מאור יהודה, יכול מאוד להיות שלשכב רקוב מתחת לאדמה ולתת לתולעת לנשנש לך את הפרוסטטה, זה באמת מקום טוב יותר, לא יודע, לא ניסיתי, אבל השס הכי גדול הוא שלא תדעו צער! ואת זה אני באמת לא מבין. מה זאת אומרת שלא תדעו צער? נחצ'ה מת! אנחנו יודעים צער! שנחצ'ה לא ימות עוד פעם! הוא לא ימות עוד פעם, תרצה, זה פרמננט! עכשיו, בתכלס, כשמישהו שאתה מכיר איבד מישהו באמת יקר, אין לך מה להגיד לו. מה תגיד? זה בסדר חמודי, אבא יצמח מחדש מהאדמה כמו זנב של זיקית! אז זהו שאבא לא יצמח מחדש מהאדמה, אבא יישאר מת, לתמיד. אבל אותנו זה לא מעניין. אנחנו מנחמים כי לימדו אותנו שלנחם. זה מצווה, לנחם, זה צורך. הבעיה עם הצורך הזה זה שהוא צורך של המנחם, אבל לא ממש צורך של המנוחם. בגלל זה אמא של בגין קרא לילד שלה מנחם ולא מנוחם. את המנוחם אף אחד לא סופר מטר. המנוחם לא ישן כבר יומיים, יש לו חררה מהזיפים של הזקן המפגר שהוא אמור להצמיח עכשיו חודש, המנוחם עושה רונדלים למאפייה כל שעה להביא בורקס וביצים קשות, וזה בדיוק הזמן לאסוף אותך אל חיכך, ליפול לו על הכתף, להגיד לו, מה אני אגיד לך? ואז לשתוק. מה אתה תגיד לי? לא יודע. קודם כל תגיד לי, ואז אני אגיד לך מה התכוונת להגיד לי, אין לי שום דרך לדעת מראש מה תגיד לי לפני שאתה מגיד לי, אידיוט. אני בכלל לא רוצה שתגיד לי, אני רוצה שתלך מפה, אני אפילו לא יודע מי אתה, למי באת, את מי אתה מחפש, תרמתי במשרד. והכי כיף זה הוא שבא לשבעה עם תרשים זרימה, ומסביר לכל אחד שהמוות הספציפי שהוא מתעלבל עליו לא היה בכלל נורא יחסית למוות עם אחרים. זה עובד ככה. אם המנוח הלך ברחוב ושלאק, חטף שבץ מוחי, התמוטט ומת, הוא אומר, נו, לפחות הוא לא סבל. אם המנוח הלך ברחוב ושלאק, חטף שבץ מוחי, התמוטט, גסף 8.5 שנים בבית לוינשטיין ואז מת, הוא אומר, נו, לפחות הוא כבר לא סובל. וכשהאיש הזה הולך סוף סוף הביתה, הוא נותן לך חיבוק ואומר לך, נו, להתראות בשמחות. גם כשיהיה לי שמח, אני צריך לראות אותך זין. אנחנו נתראה רק בהלוויות. מה, יש עוד הלוויה? כן! של מי? שלך!